מארחין דפטס. אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. אין פוחתין מארבו חודשים המעוברים בשנה. פה המשפט הזה פשוט. בשנה חייב להיות מינימום ארבעה חודשים מעוברים, היינו של 30 יום. זאת אומרת לא יותר משמונה חודשים חסרים. משפט הבא, ולא נראה יתר על שמונה. מה הפשט במשפט הזה של הסייפה? נראה בגמרא שני פירושים על זה. רבונה ואולה. עכשיו המשנה עוברת לעניין אחר. שתי הלחם שמקריבים ביום טב של שבועס. אי אפשר להפות אותם באותו היום. האפייה שלהם לא דוחה יום טוב. לכן, אין נאכלים פחות משניים, בדרך כלל אופים אותם, בערב יום טב. אז יומיים, ביום השני לאפייתם אוכלים אותם. ולא יתר על שלושה. אם יום של שבועס חל ביום ראשון, אז גם לא יפו אותם בערב שבועס, כי זה שבת. אז אופים אותם ביום שישי, בערב שבס. אז לכן זה שלושה. לחם הפונים. לחם הפונים, היו אופים אותו ביום שישי, מניחים אותו למחרת בשבת על השולחן, ואוכלים אותו בשבת הבאה. אז אם כן, אין נאכל פה חוץ מתישו. מיום שישי עד שבת הבאה זה תשעה ימים. ולא יתר על 11. אם שני הימים שלפני שבת היו יום טב, אז גם ביומיים האלה אי אפשר לאפות אותו. אז אופים אותו בערב יום טב. אז אם כן, הגענו ל-11. אין קטן לימול פוחס משמוינו, כיוון שמצוות מילה היא רק החל מהיום השמיני, ולא יתר על שניהם עושו. יש לנו כלל שמילה בשמיני דוחה שבת. אבל אם לא בטוח שזה היום השמיני, המילה לא דוחה שבת. לכן, אם התינוק נולד בערב שבת בין השמשות, אז שבת הבאה, ספק שזה היום השמיני ואפשר למול אותו, אבל אולי זה יום התשיעי. לכן, לא נמול אותו עד יום ראשון, שזה כבר בעצם ספק תשיעי, ספק עשירי. אם יום ראשון חל ביום טב, והיו יומיים יום טוב, אז לא נמול ביום ראשון וגם לא ביום שני, אלא ביום שלישי. אז לכן זה יהיה 12, אבל לא יכול להיות יותר מ-12 יום. כמובן, אלא אם כן, זה מילה שלא בזמנה. זה כבר דין אחר. עד כאן המשנה עכשיו, הגמרא עוברת לדון בדין הראשון. אז מה שאמרנו ברי שאין פוחסין מארבעה חודשים המעוברים בשנה, אז הגמרא לא שואלת, זה ברור מה כתוב. הגמרא שואלת את המשפט השני. מהי לא נראה יתר על שמונה? מה הכוונה? אומר אבונה, לא נראה לחכומים לעבר יתר על שמונה חודשים. עכשיו, לפני שנקרא את הגמורה, נסביר. בשנה יש 12 חודשים. החודש העברי בעצם מבוסס על המולד של הלבנה. בין מולד למולד של הלבנה יש 29.5 יום פלוס שני שליש של שעה, ורש"י אומר ועוד עין ג' חלקים. אם זה היה בדיוק 29 יום הכל היה יפה, היינו עושים כל חודש 29 יום, אבל מה זה 29.5 יום? אז לכן הסדר הטבעי והפשוט זה לעשות חודש אחד מלא, חודש אחד חסר, נמצא ששני חודשים ביחד הם 59 יום, שזה כמעט בדיוק כמו שני מולדות של שני חודשים, זה פעמיים 29.5. זה הסדר הרגיל. אלא מה? יש לנו עודף כל חודש של שני שלישי שעה, ועין ג' חלקים. אם ניקח את שני שלישי השעה האלה, ונכפיל אותם ב-12 חודשים, כדי לבדוק כמה מצטבר לנו עודף בשנה, יצא לנו 24 שלישי שעה. היינו, שני שלישים כפול 12. 24 שלישי שעה זה בדיוק 8 שעות. יוצא שכל שנה יש לנו עודף,
של 8 שעות שאנחנו עושים לפני המולד. בשלוש שנים, 8 שעות כפול 3 שנים, בשלוש שנים זה כבר מצטבר ליום שלם, 24 שעות. ומה עם העין ג' חלקים? אם כל חודש יש לנו עין ג' חלקים מיותרים, אחרי 30 שנה זה מצטבר לעוד יום. אז אם כן, זה הסדר. אם אנחנו עושים מתוך 12 חודשים, חודש מלא, חודש חסר, זה מה שנקרא כסדרן, יש לנו שנה שמותאמת כל חודש למולד. כל 3 שנים אנחנו נצטרך להוסיף עוד יום. וכל 30 שנה נצטרך להוסיף עוד יום בשביל החלקים. עכשיו נעבור לדברי רבונה. אומר רבונה, לא נראה לחכמים לעבר יותר על 8. לא עושים יותר מ8 חדשים מעוברים. מתחילה הגמרא לברר, מה ישנו 9 עוד אלוי? למה לא לעבר 9 חודשים? דאם כן, קדים עתי סיירה, תלוסי יוימה. כל חודש נוסף שאתה מעבר מעבר ל6 חודשים, אז בעצם אתה מאריך את השנה. זאת אומרת, שראש השנה יהיה מאוחר אחרי המולד ביום. אז אם במקום לעבר 6 חודשים, אתה מעבר 9 חודשים, אתה מקדים את המולד לראש השנה ב3 ימים. זה לא טוב. אז שואלת הגמרא, השתונמי שאתה תעבר 8 חודשים, קודם עושה תרי יוימה, עדיין המולד יהיה לפני ראש השנה 2 יומים, זה גם לא טוב. אז איך אתה מרשה לעבר 8 חודשים? עונה הגמרא, מדובר בורקימתא. כדאמר רבי שרשי, להלן, הוא יגיד באיזה עניין שון אחר, כגון שהייתה שנה מעוברת, תוכנה מהן, נשתמש עם התירוץ שלו גם פה. כגון שהייתה שנה שלפניה מעוברת. ועיבור שנה חודש. העיבור של השנה הקודמת שהוספנו שם חודש, איזה חודש הוספנו? חודש של 29 יום, לא של 30 יום. אז אם כן, בשנה שעברה היה חסר לך יום. המולד היה יותר מאוחר מראש השונה ביום אחד. אז לכן השנה תאזן את זה. תוסיף יום. דל ירחי מליה בהדה ירחי חסירה. תשים אותם אחד כנגד השני. את החודש המלא שאתה מוסיף השנה כנגד החודש החסר שהוספת השנה שעברה. ואם כן, אין לך 2 יומים מיותרים. שאתה אומר, בסדר, אבל עדיין והקט 1 יומה. עדיין המולד יהיה 1 יום לפני ראש השנה. עונה הגברה, זה לא אכפת לנו. לאו הדעתה יודעין ש. סטייה של 1 יום, אנשים לא שמים כל כך לב. הם לא עושים מזה עסק. אז הם לא יבואו להגיד שרבונן לא יודעים לעבר חודשים. עד כאן היה הפירוש של רבונה. הוא לחולק על רבונה. הוא לסבר שאי אפשר לעבר 8 חודשים. זה לא עושים את זה. אז לכן, הוא לנאלץ להסביר פשט אחר במשנה. הוא לאמר, לא נראה לחכמים לחסר יתר על 8. אז לכאורה זה אותו משפט שאמרנו בהתחלה. אין פוחתין מ4 חודשים המעוברים. זאת אומרת, אם 4 חודשים יכולים להיות מינימום 4 חודשים מעוברים, אז זאת אומרת שאין יותר מ8 חודשים חסרים. אז לכן אמרו לי, באמת זה לא 2 דברים, אלא זה משפט אחד עם טעם. ומתי מקומה? מתי אין פוחתין מעבור חודשים המעוברים בשנה? משום זה לא נראה לחכמים לחסר יתר על 8. אז קודם הגמרא דנה בדברי אולי. מה באמת אתה? מה ישנה 9 דלא? למה לא עושים 9 חודשים חסרים? כמו שאמר, שאם יש 6 חודשים חסרים ו6 חודשים מלאים, מה שנקרא שנה כסדרה, אז ראש השנה מגיע ביחד עם המולד. אבל אם אתה עושה 9 חודשים חסרים, אז ראש השנה יקדים למולד 3 ימים. אז מה ישנה 9 דלא? אם כן, מיתרא סיירא תלוסי יוימה. המולד יהיה יותר מאוחר מראש השנה 3 ימים. השתונמי שאתה מחסיר 8 חודשים, קומי יתרא תרי יוימה. עונה הגמרא, כמו שתרצנו קודם, כנאמר רבי שרשי להלן, כגון שהייתה שנה מעוברת,
וכנמי גם פה נשתמש עם התירוץ הזה, כגון שהייתה שנה שלפניה מעוברת. אבל איך עיברו אותה? שנה שעברה עיברו והוסיפו חודש מלא. דל ירח חסר, שאתה תוסיף עכשיו חודש חסר, כנגד בעד ירח מליה שעשית השנה שעברה, וממילא זה מתאזן בעוד יום. זאת אמרה, אבל עדיין נקעתי כאחד יום שהמולד יהיה אחר ראש השונה. אומרת אמרה, זה גם לא נורא. סברי, התחזו יתחזה וענן לב הדעתי. אנשים שירו למחרת את המולד, הם יגידו, אתמול כבר בית דין ראו, רק אנחנו לא שמנו לב לזה. ביום אחד, זה לא נחשב סטייה. טוב, אומרת הגמרא, במייקו מפלגי, למה הוא לסובר? אי אפשר לעשות 8 חודשים מלאים. ורבונה אומר שכן. הרי לכאורה, רבונה אמר, שבמקרה שהשנה שעברה, עיברו אותה, ועיברו אותה בחודש חסר, אז אפשר השנה להוסיף עוד חודש מלא. למה הוא ללא מסכים? עונה הגמרא, במייקו מפלגי בעיבור שנה, דתניה. כמה עיבור שנה? 30. הוא לסבר כמו תנקמה, שאף פעם לא מעברים את החודש אף פעם לא מעברים את השנה בחודש חסר, אלא רק בחודש מלא. אז לכן הוא לא יכול להסביר כמו רב הונה. אבל רב שמעון גמליאל אומר חודש, אז לכן רב הונה יכול להסביר שאפשר לעשות 8 חודשים מלאים במקרה ששנה שעברה הוספנו חודש חסר. מיתווה. אין עצרת חלה אלא ביום הנף. ואין ראש השונה חלה אלא או ביום הנף או לאור עיבורו. פשט הדברים. כאשר עושים שנה כסדרן, היינו חודש חסר, חודש מלא חודש חסר, אז יש לנו סימן. רש"י מביא את הסימן שנקרא את בש גר. והמשמעות של גר הוא, משמעות הסימן הוא, שיום ג' של פסח יוצא ריש, יוצא ראש השנה. כאשר אתה עושה את כל החודשים אחד מלא אחד חסר, ראש השנה יוצא באותו היום של יום שלישי של פסח. עכשיו, מה הפירוש יום הנף? יום הנף זה היום שבו מניפים את העומר, היינו היום השני של פסח, יום תזיין בניסן. אור עיבורו, מה פירוש המילים? אור עיבורו, היום שחל בו יום למד א' ניסן. אם חודש ניסן יהיה מלא, 30 יום, היינו יהיה מעובר, אז אור עיבורו היינו היום של ערב למד א' בניסן, זה נקרא אור עיבורו. עכשיו, כלל ברזל יש לנו ביד, שתמיד א' בחודש, וח' בחודש, ותתווה בחודש, וח' ג' בחודש, ויום ראש חודש, יום ערב ראש חודש, תמיד חלים באותו יום. למה? כי 28 ימים זה בדיוק 4 שבועות רצופים. היום ה-29, היום האחרון של החודש, הוא אותו היום של ראש חודש, כי הוא היום הראשון של השבוע הבא. נמצא שאם ראש חודש חל ביום 30, אז הוא בעצם חל יום אחד אחרי ראש חודש הקודם. אם ראש חודש הקודם היה ביום ראשון, ראש חודש הבא יהיה ביום שני. אבל אם החודש הבא יהיה מלא, אם החודש הזה הוא מלא, אז ראש חודש הקודם היה ביום ראשון. א' הבא לא יהיה ביום שני, אלא ביום שלישי. גם היום בלוח אפשר לראות את זה. תמיד הראש חודש זה יום אחד אחרי ראש חודש הקודם. זאת אומרת, אם יש חודש שיש לו יום אחד ראש חודש, ביום ראשון, החודש הבא יהיה יומיים ראש חודש ביום שני שלישי. אחר כך יהיה ראש חודש ביום רביעי. אחר כך יהיה יומיים ראש חודש ביום חמישי שישי. אחר כך יהיה ראש חודש ביום שבת. זה ככה כלל ברזל. הגענו לזה ככה. אז נחזור שוב פעם לכלל. אין עצרת חלה אלא ביום הנף. את ספירת העומר מתחילים ביום הנף. סופרים כמה? סופרים 7 שבועות בדיוק. ויום אחד אחרי זה עצרת. נמצא שיום עצרת זה אותו היום בשבוע שבו חל יום תחילת הספירה, יום הנף. ואין ראש השנה חלה, או אלא או ביום הנף או לאור עיבורו. אז אנחנו אמרנו,
אם ראש השנה, אם השנה התהלכה כסדרה, חודש מלא, חודש חסר, אז יוצא שראש השנה יחול ביום ג' של ניסן, יום ג' של פסח. יום ג' של פסח זה אותו היום שחל יום אור עיבורו. למה? יום ראשון של פסח זה יום תדבר. זה בדיוק אותו יום של הראש חודש הקודם. יום תזיין בניסן זה יום ענף, זה יום אחד אחרי ראש חודש הקודם. זה היום של הלמד הבא. ויום אחד אחרי זה, זה אותו היום בשבוע שיחול אור עיבורו. היינו יום למד א'. זה הכלל. בישלם אלהולה, דאמר שמונה חסרים, אבדינה, מעוברין לא אבדינה. אז בשנה כסדרה, אז יום ראש השנה יוצא ביום של אור עיבורו, היינו ביום שלישי של פסח. אבל אם עשו משכחת לשניהם חסרים, אם מוסיפים עוד חודש חסר באמצע, בין ניסן לראש השנה, אז בעצם אתה מקדים את ראש השנה ביום אחד. יצא ראש השנה ביום הנף. לפי היום השני של פסח. אבל אם זה יהיה אחד מלא ואחד חסר, זה יצא לאור עיבורו. אלא לרבונה יש אפשרות שלישית. לרבונה דאמר אבדינן מעוברים, אם יוסיפו עוד יום של עוד חודש מעובר באמצע, אז יוסיפו עוד יום. הוזים לי דמשכחת לאור, אור עיבורו, שראש השנה יחול ביום רביעי, באותו יום של יום רביעי של פסח. אומר לך רבונה, אתה שואל עליי, אולי אולי מניחה? מה? שמונה אהודה לא אבדינן. ככה שמואל אומר, אולי אומר, לא עושים שמונה חודשים מלאים, בסדר. אבל השבעה, לפי אולי כן עושים, אבדינה. הוזים לי, זה לא אבדינה בסיטווה, לפעמים שאת החודש הנוסף, המעובר, לא נשים אותו בחורף, אלא ואבדינה בקיתה, נשים אותו בקיץ. אז לפי זה יוצא, שגם לפי אולי יכול להיות תוספת יום בקיץ, ואז אוהב אלי, לאור, אור עיבורו. ולכן אומר לך רבון, אל תקשה עליי. אתה חייב להסביר שהברייתא הזאת רומנה אחרי מי. אני דיברתי, אני ואולי דיברנו על דעת המשנה. שלפעמים משנים. הברייתא הזאת היא לדעת אחרים. מה אחרים סוברים? האחרים אומרים, אין בין עצרת לעצרת. ואין בין ראש השונה לראש השונה, אלא ארבעה ימים בלבד. ואם הייתה שנה מעוברת חמישה. למה? אחרים סוברים שאין בזה שום משחק. כל שנה ושנה חייב להיות שישה חודשים מלאים, שישה חודשים חסרים. חודש מלא, חודש חסר. חודש מלא, חודש חסר. אז עשה חשבון, כמה ימים יש בשנה כזאת? שישה חודשים מלאים זה 180 יום. עוד שישה חודשים חסרים זה עוד 174 יום. ביחד יש לנו 354 ימים בדיוק. 350 מתחלק בדיוק לשבע. 50 כפול שבע זה 350. נמצא שאם ראש השנה היה ביום ראשון, ראש השנה של שנה הבאה יחול ארבעה ימים אחר כך. אם עצרת חלה שנה אחת ביום ראשון, שנה הבאה עצרת תהיה ארבעה ימים אחר כך. ככה סוברים אחרים. אין בין עצרת לעצרת ואין ראש השונה לראש השונה, אלא ארבעה ימים בלבד. ואם הייתה שנה מעוברת, מה קורה בשנה מעוברת? אז בינתיים נגיד במהלך שאתה מוסיף עוד 29 יום. אז 28 זה ארבעה שבועות מדויקים, ועוד יום מיותר, זה מגדיל את השנה, מזיז את התאריך בעוד יום, אז יוצא חמישה ימים. עוד מעט הגמרא תגיד חישוב אחר קצת. אומרת הגמרא, סוף סוף לאחרי, מה אתה מסביר? את הברייתא הזאת כמו אחרי? ביום הנף לא משכחת לה. לא יכול להיות שראש השנה יחול ביום הנף, כי הרי אם אתה עושה את כל השנה, חודש חסר, חודש מלא, אז ראש השנה חייב לחול לפי היום השלישי של פסח, לאור עיבורו, לא ביום שני של פסח, לא ביום הנף. אומר רב משרשיה, כגון שהייתה שנה מעוברת, השנה הזאת. ועיבור שנה 30 יום,
זה העיבור של השנה. אז מה, יש לך יומיים מיותרים? לא. ודל ירחה לבהד ירחה. במקום לעשות שישה, חודשים חסרים, הפעם הזאת אנחנו נעשה שבעה חודשים חסרים, כדי לאזן את העוד יום הנוסף על ידי החודש המעובר. אז אם אתה מכניס בקיץ עוד חודש חסר, אתה מצמצם את ראש השנה ביום אחד אחורה, ומשכחת לה ביום הנף. אומר לרבה דברבה לרוב האחר, עם עניון עושה להשמיעינן, בשביל מה הם באים להגיד לנו שתמיד אין בין ראש השון לראש השון לארבעה ימים? מה החידוש פה? אנחנו יודעים לבד חשבון. עונה הגמרא, אמר לו רובה, אוקו משמלון דולו באינן מצווה לקדש על פי הראייה. אם יש לנו חודש שאמור להיות חסר, ולא באו עדים שראו את החודש, אנחנו נקדש את החודש. טוב, מסקיף לא רבו, הנה, איך הם אומרים כזה כלל? הרי לפעמים אנחנו מוסיפים יום, ורואי כיום ידי שואה, אמרנו בתחילת הסוגיה, שכל שנה יש לנו עודף של 8 שעות. אז פעם בשלוש שנים יש לנו עודף של 24 שעות, זה עוד יום שלם. אז צריכים להוסיף עוד יום, אז עושים חודש אחד נוסף מלא. ויש גם את היום הדתלטין שני, פעם ב-30 שנה צריכים להוסיף עוד יום, להשלים את החלקים. עונה גמרא, כיוון דלייסה בכל שעת לא יקח חושיב, אבל באמת אחרים מסכימים עם זה. אומרת הגמרא, ואף שמואל סבא לא כרבונה, שאפשר לעשות 8 חודשים מעוברים בשנה, דאמר שמואל. אין שנת לבנה פחותה מ-352 יום, זה המינימום, ולא יתרה על 356 יום. הכיצד? שניהם מלאים, שניהם הכוונה שיש 8 חודשים מלאים. אז זה שישה, שישה הכוונה 365 ימים. שניהם חסרים, אז יש לך 2, זאת אומרת, יש לך בשנה 352. אחד מלא ואחד חסר, 4. דרך אגב, זה הסיבה שהשנה נקראת שנה, כי יש בה שין נון דלת יום בשנת לבנה. שנת חמה יש שין סמכי, ופחות 10 ימים בשנה של 10 ימי תשובה, שהם לא נחשבים איזה שין נון ה' שנה. מיטווה, הרייני נזיר כמות החמה, כך הוא אמר, מונה נזירות 365 ימים, כמניין ימות החמה. אבל אם הוא אמר שהוא נזיר כמות הלבנה, מונה נזירות 354 ימים, כמניין ימות הלבנה, ואם איסה צריך להיות יותר זימני, דמשכחת לה 6, היינו 356. עונה הגמרא, ונדרים אליך אחר לשון בני אדם, ורוב שנים, רוב השנים זה ממוצע של שין נון דלת. ואף רבי סבר לה כרבונה, שאפשר לעבר 8 חודשים בשנה. דתניה מעשה ועשה רבי 9 חסרים. שעושה 9 חסרים, מה הוא היה בטוח? שהמולד יקדים את ראש השונה בשלושה ימים. ופתאום מה קרה? ונראה חודש בזמנו, והיה רבי תמיה. ואומר, עשינו 9 חסרים ונראה חודש בזמנו? אמר לפניו רב שמעון ברבי שמה, שנה מעוברת הייתה. ועיבור שנה 30. כשהוספנו עיבור, הוספנו 30 יום. אז יש לנו פה יום מיותר. השתקד, עשינו שניהן מלאים, ונשאר לנו עודף של יומיים, ועוד העודף של החודש המעובר. דר תלתה לבד את תלתה, וקם לבדוכתי. רואים מפה שרבי עשה שנה שעברה 8 חודשים מלאים. אומר לי, נר ישראל, נר ישראל, שאתה מאיר עיני חכמים. כן, אבא, כך אמר לו רבי באמת. אז אם כן, גם רבי סבור כמו רבונה, שאפשר לעשות 8 חודשים מלאים. עד כאן, דפטס.